שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נמשיך לפתור עוד כמה תרגילים מעניינים ונחמדים בנושא של מערכת משוואות לינארית. בואו נתחיל. יש לי A מטריצה מסדר 2 על 2, שונה מ-0. יש לי B שונה מ-0, כך שהוקטורים הממשיים 2 מינוס 1, 3, 1, 5, Alpha, פותרים את המערכת האי הומוגנית AX שווה ל-B. נכון. אם יש לנו שלוש פתרונות, יש לנו אינסוף פתרונות. ושימו לב, למה אומרים לי שהווקטורים ממשיים? זה בגלל אלפא. זה אומר לי שגם אלפא ממשי. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לחשב את ערכו של אלפא. צריך למצוא את אלפא. אז הנה הפתרון. נבנה את הפתרון הכללי של המערכת האי הומוגנית על פי המשפט. נתחיל מלבנות את הפתרון הכללי. זוכרים מה הדבר הראשון שצריך בשביל לבנות פתרון כללי? להבין כמה דרגות חופש יש. דרגות חופש פירושו דרגה. אז בואו נתחיל לעשות ניתוח של הדרגות של המטריצה A. אז אני יודעת שיש פתרון, ולכן RAB שווה ל ra וקטן שווה מ-2. למה קטן שווה מ-2? כי זה מספר הנעלמים. ולמה יש פה שוויון? כי יש פתרון, לכן מחייב שוויון. עכשיו, אנחנו יודעים שהפתרון הוא לא יחיד. כדולמדא כבר רמז לנו שיש אינסוף פתרונות, ולכן הדרגה לא יכולה להיות 2 והיא קטנה ממש מ-2. אבל גדולה שווה מ-0. רגע, אבל נתון שהמטריצה שונה מ-0, לכן הדרגה גדולה ממש מ-0. אז אם גדול ממש מ-0 וקטן ממש מ-2, מה נשאר לנו? שהדרגה חייבת להיות 1. כלומר, הדרגה של A ושל b שוות, כי יש פתרון, ושווה ל-1, כי אין לנו מוצא אחר, מה שקיבלנו מהנתונים. עכשיו אנחנו הולים לבנות את הפתרון הכללי. אנחנו יודעים שיש לנו 1, 2, 3 פתרונות של x שווה ל-B. אנחנו זקוקים לפתרון 1 להומוגנית. אנחנו רוצים פתרון אחד להומוגנית, שזה יהיה ההפרש של שני פתרונות של האי-הומוגנית. יש לנו פה שלושה לבחירה. במה נבחר? בואו נבחר חכם. בואו נבחר את 2 מינוס 1 ו-3 1. אנחנו לא רוצים שאלפא ישתתף כאן, כי אנחנו לא יודעים מיהו. לכן, אנחנו יכולים למצוא באמצעות שני אלה את הפתרון למערכת ההומוגנית, שממנו נבנה את הפתרון הכללי. לכן אני לוקחת את ההפרש של 3, 1, 2, מינוס 1, מקבלת את 1, 2, ועכשיו אני יודעת שזה פתרון למערכת ההומוגנית. לכן, אם נכפול אותו בסקלר, נקבל את הפתרון הכללי למערכת ההומוגנית ה-X שווה 0. כלומר, הפתרון הוא T שני T, T שני T. מי זה T? כל מספר ב-R. זהו, מאחר ויש רק דרגת חופש אחת, זה הפתרון הכללי למערכת ההומוגנית. עכשיו, כל מה שנשאר לנו זה לחבר למערכת ההומוגנית פתרון פרטי של האי-הומוגנית. שוב נבחר אחד בלי אלפא, היו לנו שניים, נבחר למשל את שלוש אחד, ונקבל שהפתרון הכללי למערכת האי-הומוגנית הוא t שני t, שזה ההומוגנית, ועוד שלוש אחד, שזה פתרון פרטי לאי-הומוגנית. עכשיו, אנחנו מוכנים ומזומנים למצוא את אלפא. למה? כי אנחנו יודעים שחמש אלפא הוא פתרון של האי הומוגנית. לכן חמש אלפא הוא מהצורה שני t ועוד שלוש אחד. נשווה, t שני t ועוד שלוש אחד שווה לחמש אלפא, t ועוד שלוש שווה חמש, שני t ועוד אחד שווה לאלפא. מהמשוואה הראשונה אנחנו מקבלים t ועוד שלוש שווה חמש, אומר לנו ש-t שווה לשתיים. במשוואה השנייה נקבל שאלפא שווה לשני t ועוד אחד. אלפא שווה לשני t ועוד אחד. נציב את t שווה 2 שקיבלנו, והנה מצאנו שאלפא שווה ל 5. זהו, סיימנו את התרגיל, נעבור לתרגיל הבא. הפעם נתונה לנו מטריצה ממשית מסדר 3 על 3, שהיא מקיימת את הדבר הבא, שימו לב, לכל n שלם, זוגי. למערכת a כפול x שווה ל-1n1, יש פתרון. כלומר, אם אתם לוקחים n שווה 10, יש פתרון למערכת. n שווה מינוס 704, למערכת יש פתרון. זה הנתון שלנו. בתנאי שפה יש 1, 1, ו-n זוגי באמצע. ככה זה נתון. עכשיו יבואו טענות שאנחנו צריכים לקבוע, האם הן נכונות או לא נכונות. הוכיחו, הפריחו את הטענות הבאות. הנה הטענה הראשונה, למערכת AX שווה ל-1, 2, 1, יש אינסוף פתרונות. שימו לב, מהנתון אני יודעת, בגלל ש-N שווה ל-2, וכאן כתוב 1 וכאן כתוב 1, אני יודעת שיש פתרון. אבל, פה שואלים אותי כמה פתרונות יש. הטענה אומרת שיש אינסוף פתרונות. במילים אחרות היא אומרת שהדרגה של A,B שווה לדרגה של A, אבל קטנה משלוש. אה, איך נדע אם A לא נתונה? שימו לב, A לא נתונה, ואני עדיין צריכה להחליט עכשיו האם הטענה היא נכונה. כלומר, יש לי שתי אופציות. או שאני אכן אראה ש-R,A,B שווה ל-R,A, את זה אני יודעת, כי יש פתרון. אבל קטן משלוש אני לא יודעת, כלומר אני צריכה או להוכיח שהדרגה חייבת להיות קטנה משלוש, או לנסות למצוא איזושהי מטריצה, שלוש על שלוש, שעבורה למערכת AX שווה ל-1, 2, 1, יש פתרון יחיד. זה שיש פתרון אני יודעת. אם אני אצליח למצוא פתרון יחיד, זה אומר שלא חייב להיות אינסוף. או לחילופין, אני אצטרך להוכיח שהדרגה שלי חייבת להיות קטנה משלוש. זה מה שיבחין לי בין טענה נכונה ללא נכונה. אז הפעם זה מאוד פשוט, שימו לב. הנה איזושהי מטריצה. מאיפה הבאתי את המטריצה הזו? אז אני רוצה להראות שהדרגה היא שלוש, כדי שיהיה לי פתרון יחיד. אבל אני לא רוצה להתאמץ. הדרך שלי להביא מטריצה, שאני יודעת את הדרגה מראש, בלי להתאמץ, זה אם היא מדורגת ורואים בעין את התשובה. מאחר והמטריצה הזאת היא מדורגת, ואני יכולה לדעת את הדרגה שלה מבלי לדרג, כי כבר דירגו אותה עבורי, היא כבר מדורגת מראש, אז אני באמת רואה שהדרגה היא שלוש. אלמלא המטריצה הייתה מדורגת, היה צריך ללכת לטיוטה, לדרג ולשכנע אותי שאכן הדרגה היא שלוש. אם אני רוצה שהיא תהיה מדורגת, ואני רוצה איפשהו שיצוץ לי 1-2-1, שאני אוכל לשלוף אותו כפתרון, לא היה לי ברירה לשים את 1-2-1 כעמודה אחרונה. יכולתי את 1-2-1 לשים כעמודה ראשונה. אם אני אשים אותה כעמודה ראשונה, אני גם אצליח לפתור. אבל אז המטריצה לא מדורגת. איך אני אשכנע אתכם שהמטריצה מדורגת, שהדרגה היא 3? אני אצטרך לדרג. לא רוצה. אז מראש דאגתי שהמטריצה תהיה מדרגה 3 ושרואים את זה בעין מבלי להתאמץ. עכשיו נשאר לי רק להראות לכם שבאמת למערכת הזו יש פתרון יחיד. אם יש פתרון, הוא יחיד, כי הדרגה היא 3 כמספר הנעלמים. יש פתרון? בוודאי, אנחנו יודעים לשלוף מתוך מטריצת העמודה השלישית. הנה, A כפול 0, 001, 0 עמודה ראשונה, 0 עמודה שנייה, פעם אחת עמודה שלישית. מהי העמודה השלישית? 1, 2, 1, שאותו אנחנו מחפשים. ולכן, אם אני רוצה לפתור את המערכת A כפול X שווה ל-1, 2, 1, הנה מצאתי פתרון, והוא יחיד. איך אני יודעת שהוא יחיד? כי הדרגה היא 3. אז הצלחנו לפתור. אבל שימו לב, לא חייב להיות פתרון יחיד. אפשר גם לקבל את האינסוף פתרונות, אבל לא חובה. הנה. אני פשוט אדאג שעמודה 1, 2, 1 תופיע גם עמודה ראשונה, גם עמודה שנייה וגם עמודה שלישית. אה, עכשיו מה אני יודעת שיש לי? אין סוף פתרונות, למה? תכפלו ב-1, 0, 0, כלומר, שלפו עמודה ראשונה, תקבלו 1, 2, 1. רגע, אפשר לשלוף גם את העמודה השנייה, לכפול ב-0, 1, 0, נכון, וב-0, 0, 1 נכון. ולכן באמת הצלחנו לקבל פה אין סוף פתרונות. כלומר, האם חייב להיות פתרון יחיד? לא, הנה. האם חייב להיות אינסוף פתרונות? לא, הנה. זה אומר שהטענה המקורית לא הייתה נכונה. אי אפשר יהיה לדעת כמה פתרונות יש. הצלחתי למצוא דוגמה כזו וגם דוגמה כזו. במקרה הזה, אגב, למה בחרתי לשים שלוש פעמים את העמודה? כדי ששוב יהיה לי קל לשכנע אתכם שהדרגה היא אחד, כי יש לי את אותה עמודה מופיעה. שלוש פעמים, או אפשר לראות שורה אחד עם שתיים, זה בדיוק כפולה של זאת, וזאת בדיוק כפולה של זאת, הם יתאפסו בדירוג. אלה מטריצות שאני יודעת בקלות לראות את הדרגה, מבלי ללכת לטיוטה ולדרג. זהו, הגיע הזמן לסעיף ב', שוב מזכירה לכם את הנתונים, ל-AX שווה 1N1, תמיד יש פתרון בתנאי ש-M הוא מספר זוגי, זה הנתון. מה הטענה השנייה שאנחנו רוצים להוכיח? ב׳ אומר שלמערכת AX שווה ל-070 יש פתרון. שימו לב, זו אכן מערכת אי הומוגנית, כמו בנתון, אבל 070 הוא לא מהצורה 1N1. אז אני לא יכולה לדעת אם יש פתרון או לא מהנתון, אני צריכה לעבוד בשביל זה קצת. ולכן אין לנו ברירה, נשתמש בתכונות. של כפל מטריצות בשביל לנסות למצוא פתרון, בתקווה שנצליח. אז בואו נצא לדרך. מה אני כן יודעת מהנתון? אני יודעת מה הנתון שאני יכולה לפתור אחד זוגי אחד. אחד זוגי אחד. ושימו לב איזה זוגיים בחרתי. את 16 ואת 2. למה דווקא את 16 ו-2? אני רוצה להגיע ל-070, זוכרים? אז בשביל להגיע לאפס ואפס, לא בעיה. אחד עם אחד, אחד עם אחד, באמת יוביל אותי לאפס למעלה ולאפס למעלה. אבל באמצע, זוגי ועוד זוגי, זוגי, פחות זוגי, כל הזמן יצא לי זוגי. לכן, אמרתי, אם אני רוצה להגיע ל-0, 7, 0, אני אבחר את הזוגי 14. עכשיו, שימו לב, ו-Y, פותרים את 1, 16, 1, 1, 2, 1, לכן ההפרש שלהם, מה הוא פותר? בואו נבדוק. AZ פחות AY, זה לפי כפל מטריצות. למה שווה AZ? 1, 16, 1, AY 1, 2, 1. מהו ההפרש? 0, 14, 0. למה הלכ הלכתי דווקא על 14? אה, כי עכשיו אני יכולה לכפול בחצי. את המערכת, 0, 14, 0 כבר פתרתי, אז אם x פותר את זה, מה יפתור חצי x? Mm, מעניין, בואו נבדוק. אני לוקחת חצי x, זוכרים מי זה x? z פחות y. אז חצי z פחות y שווה, בואו נוציא את החצי החוצה לפי כפל מטריצות, חצי az מינוס a y, az מינוס a y אנחנו כבר יודעים שזה 0, 14, 0, לכן נקבל חצי כפול 0, 14, 0, שזה 070. הצלחנו לפתור את המערכת. מצאנו פתרון עבור AX שווה ל-070. מהו הפתרון שלנו? חצי Z פחות Y. מי זה Z ומי זה Y? אלה שפותרים את 1, 16, 1, 1, 2, 1. זהו חברים. לכן הטענה שלנו היא נכונה, כי הצלחנו לפתור את 0, 7, 0 למרות שהוא לא מהצורה הנתונה, אחד אין אחד. זהו חברים, סיימנו להפעם, תודה רבה לכם.